בטיסט, גרינדה נופל לפרקט ובטיסט עושה עוד שתי נקודות, מגיע כבר ל-11 בטיסט, עכשיו שרפ לעוד שנייה אחת, זורק וקולע, הסל נחשב, איזה סל גדול של שרפ. כנראה שהבמאי היווני כאן לא ממש מתרשם מהזל של שרפ, הוא מראה לנו דווקא את הנקודות של בטיסט. אז זהו, זה הרבע הראשון מסתיים, 21-18 לפנתינייקוס. עוד הפסקה קצרה על רקע הסל הנפלא הזה של שרפ.